תגיד לי, מה צריך להיות הגדלים ככה שזה יהיה במקבילי, שהשקול של XP ו-RP, מה ייתן לי? ייתן לי 1 ועוד 5J. בעיקרון, מה הסיכוי שאנחנו נשתמש בנוסחאות האלה? יחסית נדיר, אבל בגלל זה סימנתי... לא סימן את הכל, אני מותר לסמן שורה אחת. זהו, סימן רק שורה לפני אחורה. זה מהשנה של זניק, סימן שני. עשינו רק מתורים למדורים. נכון, כי בדרך כלל עוברים, עכשיו אתם מבינים למה. כי בדרך כלל אני מקבל את זה ככה. אם כבר שואלים לעבור מתורי למקבילי. אוקיי, אז בואו נעשה. יכולים להגיד הפוך. אם זה הפוך, אתה לא צריך את הנוסחה הזאת. למה? תעשה שני דברים במקביל, המחשבון יציג לך בצורה קרטזית, צורה קרטזית זה כבר צורה... ארי, איפה אנחנו רואים שזה טורי ולא מגבילים אותך? מה זה ה-RP ומה זה ה-XP? זה כבר בסרטון. מה? אוקיי? אז בואו אני אכתוב את התשובה. עוד פעם, אם זה במקביל כבר, אם זה במקביל, אין טעם להשתמש בנוסחה הזאת, זה דבילי. למה? כי גם אם תעשה נגדים במקביל, או עקבות במקביל, אז זאת הנוסחה הזאת עכשיו. אני אעשה עכשיו מעגל מקבילי טהור, נטו. אתה תעשה את ה-R, את ה-Z total, אתה תגיע ונגיד 4 ועוד 3J. אפילו שכולם, איך אומרים, הם מחוברים במקביל, הוא נותן לך כבר את ה-Z total בהצגה איזה? טורית. כי הצגה קרטזית, כאילו, לפי ההגדרה, זה הצגה טורית. אז אין טעם לעבוד עם הנוסחה השנייה. אז מי יותר? אם זה מטורי, לא, מי מקביל לטורי, אני פשוט עושה... הוא עושה את השקול! אר טוטל. בדיוק, זה טוטל. זה טוטל. אם זה מהטורי למקבילי, זה קצת יותר סמטוחה, בגלל זה אני אבין עם המסכון. אז הנה, בוא נכתוב את זה. ה-RP שמתכוונים פה זה כאילו... זה לפי עמוד 48. RP XP. שימו לב, הוא לא כותב שם את הקו, אין פה זוויות. למה לא? זה לא אופציה? ככה הנוסחה, לא מתווכחים. שים לב, מה הוא עושה פה בעצם? פיתגורס. זה פיתגורס, מי שכדי שים לב. מישהו חד עין מישהו חד עין בוגימן אפשר לצמצם ב-V לא ישתנה כמעטי למה? כי זה גשר, אז תלו בנגדים, לא באמת על ה... אבל לא ישתנה אבל אני מביא לפה... זה UAB, לא שים לב. אלה UAB. נו, אבל שים לב, UAB תלוי במי? תלוי ב... תלוי ב-1-0. זה קטן, אבל הפרש בין אלה בי, שיהיה אותו הפרש. הוא מדבר אם זה לפני הטמפרטורה, לפני על העלאת הטמפרטורה. על התדר, מדובר על התדר. אם מתח השתנה, זה עדיין, הגשר תלוי בנגדים, לא במתח על הגשר. בוא נגיד שזה מאוזן. בוא נגיד שזה מאוזן. אם... זה נכון, אני צריך לבדוק מה שהוא אומר, רגע. בוא נגיד שהוא מאוזן, הגשר הזה. זה תלוי רק בנגדים, לא באמת. אבל פה הוא לא מאוזן. בסדר, הוא לא מאוזן. בוא נעשה את זה, מה הבעיה? בסדר, נגדים נשארו אותו דבר. היו 1-0 שנהיה יותר קטן. אתה מכפיל, כאילו... 1-0 ברור, אבל... ארי, הוא צודק במקרה אחד, שה-3-2 זה 100 אור. שים לב, מה זה UAB? UAB זה U1-0. רגע, אתה מסכים איתי שזה UAB? אתה רואה מה כתוב פה אולי? את התוצאה של המחלקי מתח היא וההפרש כבר. רואה את זה? רואה את זה? שים לב, זה כפול זה, זה UA.
וזה כפול זה, זה UB. רציתי גורם משותף, אתה מסכים? מסכים איתי? זה אתה צודק, זה נשאר קונסט. זה לא משתנה. ההפרש של היחסים נשאר בסדר, אבל זה נהיה יותר קטן. זה משנה את הכל. אז כל ה-E גם... כן, אבל בוא נגיד שזה... בוא נגיד שזה מאוזן. זה משנה הכל, אבל... זה לא מאוזן. זה לא מאוזן. אם זה מאוזן, אז זה יותר אפס. זה לא משנה את ה-1-0. זה לא משנה את ההפרש בין האנשים. נכון, כי ההפרש... נכון, אבל כל הגשר לא מאוזן. אם הגשר לא מאוזן, זה לא משפיע. אם הגשר מאוזן, אבל הגשר לא מאוזן. אז זה לא משפיע. כי ברגע שהגשר מאוזן, אמרתי, לא מעניין אותי, אתה זוכר, אמרתי, לא מעניין אותי מה גודל אפילו מתח. בסעיף א', השתמשנו בגודל הזה, זה לא עניין אותי בכלל. אוקיי, אני יודע, אתה אומר, גשר מאוזן פה זה יהיה אפס. תשים פה 100 וולט, 70 וולט, 1000 וולט, פה ההפרש תמיד יהיה אפס. זה אתה צודק. אבל כשהגשר לא מאוזן, הנה, זה משפיע. אין חוכמות. רואה, כאילו, זה נשאר קבוע, אבל אם 1-0 יורד למטה, אז גם ה-UEV יורד למטה. אוקיי? זו הוכחה מתמטית, כאילו אין להתווכח עליה. בסדר? היגיון, היגיון, זה הדבר שתמיד מנצח. אוקיי? שימו לב, חדי העין יראו שמה שכתוב פה למעלה, RS ועוד XS, כל הדבר הזה, זה בעצם אפשר להגיד שזה... זה תודה. ZS. ZS, אבל מה? הוא לא כותב את זה בנוסחאון ככה. אבל מי שסתכל טוב טוב יראה שזה זה. נכתוב את זה בנוסחאון, לא? אוקיי. מה זה XS ומה זה ארץ? איפה זה? בנוסחאון. תצאי להביא לך את הנוסחאון. XS, תרף אני אצבי, XS זה 5. וארץ זה 1. עכשיו נכתוב את זה. זה לא 5, זה? לא. מה כתוב פה? עם קו או בלי קו? בלי. בלי. אני מקפיד. אני אעשה לפי הרעות. זה שווה 1 בריבוע ועוד 5 בריבוע, 1 בריבוע ועוד 5 בריבוע, פה למטה זה חלקי 5 בריבוע, פה זה חלקי 1 בריבוע. למה 5 בריבוע למטה? למה למטה 5 בריבוע? סליחה. כן. הראשון זה 36. תעשה 36 אחרי 5, לא בעיה. נו, מה אתה עושה? 7.2. כמה? 7.2. למה עשית... תמר, מילה, אני לא מאמין לעצמי, אבל לך... מה? אני עושה רק כפלים, לא חילוקים. למה עשית 1.5? אתה יודע, יש שיטה לכפל. כמה שווה RS? RS זה...